לידידיי ורעיי בקהילת פנמה, שלום וברכה. ימים קשים עוברים עלינו, נמצאים אנו בערב שבת בראשית, אחרי כל הימים הנפלאים, ראש השנה, יום הכיפורים, חג סוכות ושמחת תורה, אבל אנו מרגישים כמו בערב שבת חזון, ערב תשעה באב. כולם, כל העם בישראל וכל העם היהודי בתפוצות, כואבים ושבורים מהאסון הגדול והנורא. מזועזעים מהפשעים הנוראים, מהטבח האכזרי שחיות אדם, פראי אדם, ביצעו בזקנים, נשים וטף. כולנו מבולבלים, טרודים ללא מנוחה, מחפשים להבין מה השם רוצה מאיתנו, בשל מי הסעד הגדול הזה, על מה החובי האף הגדול הזה. כל אחד מנסה להבין, לקבל תשובות למה זה קרה, הן במישור הטבעי, הן במישור הרוחני, וכל עוד שאין בידינו תשובה ברורה, אנו מרגישים אבודים, כאילו נמצאים חס ושלום במצב שאין בו שליטה והכוונה כלל. לכן צריכים לדבר, לעשות קצת סדר בכל המאורעות הנוראים שעברו עלינו, להשתדל לצאת מחוזקים, ולא ליפול לזרועות הייאוש מתוך הבלבול הגדול שעוטף אותנו. דבר ראשון, כל אחד רואה שיש כאן יד השם גלויה. כיוון שהמכה הייתה נגד כל כללי הטבע, באופן פלא, כל המערכות הטבעיות קרסו, נפלו, ויד הרשע הצליחה באופן מיוחד מדי, מיוחד מאוד. יש כאן דיבור אלוקי שמדבר אלינו כמעט מפורש. זה מחייב אותנו להתייחס יותר לדברים הללו. וחס ושלום לא להיות אדישים ולנסות לחפש הסברים שהם יהיו הסיבות הטבעיות ולומר, רק מקרה הוא. ודאי שהמסר הראשון שמוטל עלינו לקחת זה חיזוק גדול באמונה. שאם השם לא ישמור עיר, שב שקד שומר. כמה שאנחנו טועים וחושבים לסמוך על יכולת האדם, שהוא בכוחו ובחוכמתו יגן וישמור עלינו, באה המכה הזו והראתה לנו בצורה כל כך כואבת. טוב לחסות בהשם מבטוח באדם שאין לו תשועה. עכשיו, לעצם השאלה, למה זה קרה בדיוק? מה השם רוצה מאיתנו? צריך להפריד ולחלק בין שתי השאלות. למה זה קרה? אין אנחנו יודעים, וגם לא נוכל לדעת ולהשיג. דרכי השם נשגבו מאיתנו. אין ביכולת אדם להבין ולתפוס את כל דרכי ההשגחה, כשם שאין בידינו להשיג ולתפוס את הבורא יתברך שמו, הוא גדולתו ונפלאותיו. ישנה מליצה שאומרת למה יאמרו הגויים. עם ישראל בכל הגזרות שנחתו עליו ידע, ואתה ישראל, מה השם אלוקיך שואל ממך. מתעסקים במה ולא בלמה. תמיד מתוך הצרות, עם ישראל חיפש מה השם רוצה ממנו, דהיינו להסתכל הלאה, קדימה. מה למעשה יש עלינו לתקן, מה בידינו לשפר ולעלות, לא מתעסקים בעבר, בחקירות שווא, למה זה קרה, איך זה קרה. עם ישראל תמיד עלה מתוך הצרות, על ידי שהוא מחפש לתקן את עצמו. כל אחד במה שיודע בעצמו ויכול, מנסים להתקרב לקדוש ברוך הוא יותר. למה? כי יודעים שחס ושלום, לא מתוך שנאה וריחוק, השם עושה לנו ככה, אלא מתוך אהבה ורצון להיטיב עמנו באחריתנו. כשילד מקבל עונש כואב מהמורה, מהרב, בתלמוד תורה או בבית ספר, אם הוא לא יספר לו למה הוא העניש אותו, יש בקרבו כאב גדול יותר. אולי הייתה טעות, אולי בכלל לא היה צריך לקבל את העונש הזה. וגם אם זה היה מכוון, אולי יש מחשבה שהוא שונא אותי, לכן הוא עושה לי את זה. אצל אבינו שבשמיים אנחנו יודעים שכל הטעמים הללו לא שייכים כלל. פשוט וברור לנו שכל זה רק מתוך אהבתו אותנו. ישנם חשבונות שמיים אשר גבעו מתפיסתנו. איך דווקא על ידי הצרות הללו, עם ישראל בעזרת השם יתקרב לישועה גדולה שתבוא. לדוגמה, בגאולה הראשונה כשמשה רבנו נשלח לגאול את ישראל ממצרים, והרי דווקא על ידי שליחותו של משה נגרמה הכבדה קשה יותר לעם ישראל, בעבודה קשה יותר. עד שמשה רבנו בעצמו התרעם לקדוש ברוך הוא ואמר לו, למה הרעות על העם הזה? למה שלחתני? בשביל מה הייתי צריך ללכת? רק נהיה יותר גרוע. ועל זה עונה לו הקדוש ברוך הוא, אתה תראה.
השגת האדם, גם אדם גדול כמו של רבנו, קטנה ומצומצמת, והיא לא יכולה להשיג את ערכי ההשגחה והנהגת העולם על ידי הקדוש ברוך הוא. אבל לבסוף התברר שדווקא הכבדה זו היא הייתה הגורם שסייע ומיער את הגאולה. למה? כמה שקושי השיבוד הזה הצטרף ואפשר להחיש את הגאולה קודם זמנה, כי הזמן עוד לא הגיע, ורק קושי השיבוד השלים. זו דוגמה אחת פשוטה וגלויה שמראה באופן חד וברור את היסוד שעליו דיברנו. הקדוש ברוך הוא נמצא עמנו בצרה, כמו שנאמר, עמו אנוכי בצרה. יותר מזה, המשנה בסנהדרין אמר רבי מאיר, בשעה שאדם מצטער, ופירש רש"י שפורענות באה עליו בעוונו, אפילו אז שכינה מלשון אומרת, קלני מראשי, קלני מזרועי, דיינו, כואב לי הראש, כואב לי הזרוע. זה לא סתם ראש וזרוע, זה כנגד התפילין. גם כשהקדוש ברוך הוא מביא פורענות, עונש, השכינה עצמה בצער וכאב על בניה השרויים בצרה ובשביה. ויש להתבונן יותר, שהצרה הזאת, מלבד כל הכאב והאובדן של הנרצחים והפצועים, התווסף פה גם הרבה השפלה, חילול כבודם של החיים והמתים בצורה נוראה, אשר אי אפשר לעלות על הדעת. מצד אחד זה מראה חס ושלום, שמידת הדין הייתה מתוחה מאוד. יש פה הסתר פנים בחורי אף, אבל מצד שני, כמה שזה גופה, גורם חילול השם גדול בעולם. עם ישראל הוא עם השם, כשכבודו מושפל ומחולל, זה מביא בהכרח חילול השם גדול בעולם. אם כן ודאי, לא ישתוק השם, ויביא לגאולתם של ישראל, שעל ידי זה יתקדש שמו בעולם. ידוע מה שביאר הבית הלוי על הפסוק בפרשת ויגש, שהקדוש ברוך הוא מבטיח את יעקב אבינו קודם שיורד למצרים, אל תירא מרדה מצרימה, כי לגוי גדול השמחה שם, אנוכי ארד עמך מצרימה, ואנוכי אעלך גמלו. יעקב אבינו היה מאוד מפחד לרדת ממצרים. אומר לו הקדוש ברוך הוא, אנוכי ארד עמך, ואנוכי אעלה עמך. מבאר הבית הלוי, שזו ההבטחה הגדולה יותר מכל ההבטחות. למה? כמה שכאן הקדוש ברוך הוא כורך את כבוד שמו יתברך בכבודם של ישראל. אם הם בצרה וסובלים, אז גם כבוד שמו מחולל. וכשיתגדל כבודם בעולם, יהיה בזה קידוש שמו יתברך. ממילא מובטחים אנחנו על ידי זה, כי לא יטוש השם עמו, ונחלתו לא יעזוב. כוודאי, כמה שוודאי השם לא יניח לכבוד שמו להתחלל בגויים עד הסוף. אם כן ודאי שהוא ימנע בסוף את חילול כבודם של ישראל גם כן. וככה מפרש הרמב"ן על הפסוק החותם את שירת האזינו. ארנינו גויים עמו, כי דם עבדיו יקום, ונקם ישיב לצריו, וכיפר אדמתו עמו. ופירש הרמב"ן, והטעם, כי הם עשו כל הרעות עמנו לשנאתו של הקדוש ברוך הוא. כי לא ישנאו את ישראל בגלל שהם עושים עבודה זרה כמוהם, רק בעבור שלא יעשו כמעשיהם, ויעבדו את הקדוש ברוך הוא, וישמרו את מצוותיו, ולא יתחתנו בהם, ולא יאכלו מזבחיהם, ויבוזו עבודה זרה שלהם, ויבערו אותם במקומותיהם, כעניין שנאמר, כי עליך הורגנו כל היום. מסיים הרמב"ן, ואם כן הם צריו ומשנאיו, ועליו לנקם מהם. מקווים אנחנו שבעזרת השם צרות אלו יקרבו אותנו לגאולה העתידה, ונראה בנקמת השם בגויים, כמו שנאמר, אל נקמות השם, אל נקמות הופיע, ובזה גופה יתגדל ויתקדש שמו בעולם. אמן.